דבר לא השתנה. אסון בטיול של תנועת הצופים, חניך בן 16 נפל מצוק בנגב ונהרג. במשטרה בודקים חשד לרשלנות של המדריכים. דיווחו של חיים ריבלין. חוד עקב נחשב לאחד המסלולים המטוילים ביותר בנגב, אך גם לאחד המסוכנים שבהם. יותר מ100 מטרים גובהו של המצוק. כאן עמדה אחר הצהריים קבוצה של 25 חניכים בני 16 משבט הדר ברעננה. אחד החניכים התקרב לשפת המצוק. המדריך עוד ניסה לאחוז בידו, אך לשווא. רופא יחידת החילוץ המוטסת של צה"ל קבע את מותו של הנער. חבריו שלא ידעו מה עלה בגורלו קיבלו את הבשורה המרה כעבור כמה שעות כשהגיעו לנקודת סיום המסלול. יש לך את המסמכים, את הניירת, שמדובר במקום מאושר לטיולים. חוקרי משטרת דימונה שהגיעו למקום האסון חקרו את מדריכיו של הנער בצופים בחשד לגרימת מוות ברשלנות. חבריו של ההרוג נתבקשו להישאר באזור, ומחר תגבה מהם המשטרה עדויות. אנחנו עושים את זה במשך שנים, עד היום לא קרתה לנו שום תאונה. אנחנו צריך ללמוד, לראות מה קרה בפועל ולהסיק מסקנות. פקחים של רשות הטבע והגנים העידו היום כי פגשו אתמול בחניכי תנועת הצופים כשהם מפירים את כללי הבטיחות הבסיסיים ביותר, ולפיהם אין לסטות מהשבילים המסומנים. הפקחים התריעו אתמול, היום החלו כולם לחקור למה וכיצד. ההנחיות הברורות של תנועת הצופים שמטיילים אך ורק בשבילים, אנחנו הארגון שמוציא הכי הרבה טיולים במדינת ישראל, וההנחיות שלנו ללכת אך ורק בהתאם להנחיות חוזר מנכ"ל. מאז יום ראשון מטיילים ברחבי הנגב כ6,000 חניכי תנועת הצופים. מחר הם היו אמורים לסיים את הטיול עמוסי חוויות, לא מהסוג הזה. אחרי התוכנית המדינית